ברצון, אז יש הרבה, דיברנו על זה לאחרונה, ברצון יש הרבה יש, זה המקור של היש. מה קורה אחרי הרצון? אחרי הרצון בחוכמה, והפנימיות של החוכמה היא ביטול. זאת אומרת שבלעדה דיברנו על שפלות, ביטול מדברים רק כשמגיעים לחוכמה. מה הביטול כאן של החוכמה? אם עכשיו התעוררתי שאני מאוד רוצה לעזור לך, אבל אני רוצה לזכות לעזור לך, אחרת זה לא יצליח, זה לא ילך. אז מה השלב מיד, כאילו תוך כדי הרצון לעזור? שאם באמת יצא מזה משהו, זה לא אני עשיתי כלום, זה שאני עזרתי לך, זה בסופו של דבר זה אחיזת עיניים. מישהו עזר לך, זה השם הטוב שדיברנו עליו בהתחלה, שהאמנו בו. יש בו השם שהוא טוב. עכשיו כאן, במקום הזה, שמגיעים לכוחות הפנימיים, יש בירור, כמו שדיברנו על קודם, שכולם בחוכמה יברירו, יש כל הזמן בירור בין פנימיות לחיצוניות, או בין אמת לשקר, בין ביטול זה אמת, לבין ישוס. זה שקר. ברור, ודאי שכל אחד שמע איזה מטפל, שהוא אומר, כאילו מצהיר בקול רם, תדע, אני לא עושה כאן כלום. אני רק צינור. ומי שעושה כאן זה רק הקודש ברוך הוא עושה כאן. עכשיו זה מי שיש לו חוש בפנימיוס. ב-99% מהפעמים שמישהו ככה יצהיר בקול רם, זה פשוט ישות גסה. לכן פה צריך הרבה בירור. הבירור הראשון הוא שככלל, כאילו 99.99% לא אומרים את זה. כשאתה שומע מישהו שאומר אני לא עושה כאן כלום, רק השם עושה, אז זה כבר אור אדום. אם אתה באמת מרגיש ככה, אז לא תאמר את זה. זה חש גמור. אמרתי 99.99. יכול להיות שאיזה נקודה 0.01 שכן משום מה יש צורך לומר שרק השם עושה כאן. אבל זה האווירה שצריך פשוט מובן מאליו. זה ביטול אמיתי. אחרי התוקף של הרצון צריך להיות ביטול פנימי לגמרי שלי, שאני לא פה. לא אני הפועל. איך עוד, מה עוד יש כאן בחוכמה? חוכמה זה היות של שם השם. חוכמה זה בסוד י' כ' ו' כ' כתוב שזה צמצום התפשטות, המשכה התפשטות. זה נקודה של צמצום. אחת מהסוגיות הגדולות ביותר בחסידות זה הסוגיה של בחוכמה כאן זה צריך להיות חכם, מה שדיברנו קודם. וחכם כדי ללמד, שזה גם לעזור למישהו, מה הדבר הראשון שהוא צריך לעשות?
שזה הולך ביחד. זאת אומרת, קודם אמרנו שהחכם הוא צריך לבטל את עצמו, שהוא לא פה. אבל מה עוד קורה אצל החכם? בשביל להמציא את הנקודה הראשונה, נקודת המוצא, קוראים לזה, כדי להתחיל לדבר ולעזור לטפל או ללמד, הוא צריך לצמצם את עצמו וגם לצמצם את השכל שלו. את המשל של החסידות, של הרב, פשוט לצמצם את כל השכל האינסופי שלו יחסית, תוך כדי רצון פנימי להגיע לנפש של התלמיד הזה. עכשיו זה הופך להיות תלמיד שיושב מולי, ואז אם הוא מצליח לצמצם את עצמו, את השכל שלו, אז פתאום מבריק אצלו נקודה אחת של מוצא מאין להתחיל להתייחס ולעזור לתלמיד. עכשיו שני הדברים האלה זה הבעת העלייה. זה שבכלל אני לא עושה שום דבר, שרק השם עושה, והיכולת שוב לסלק את כל החוכמות שלי, ואז לזכות להברקה הזאת, מאיפה להתחיל. זה סוד הצמצום. שני אלה זה קורה בחוכמה.